בואו תשמעו משהו מהמם משיר השירים. אחות לנו קטנה. יש שם איזה סיפור על אחות קטנה, שהם לא ידעו מה לעשות איתה. אז יש שם ספק. אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף. ואם דלת היא, נצור עליה לוח ארז. מה יענת שמה? אני חומה. מה לך שמה? מה לך עם האחות הקטנה הזאת? היה שם צד אחד, אולי היא חומה, היה צד, אולי היא דלת. ספק, והיא ענתה, אני חומה. תחליף, מה הולך שמה? תשמעו מה זה לפי הגאון מבילנה, איך הוא מסביר את הפירוש של הפסוק שמה. על פי הגאון מבילנה. האחות הקטנה זה היהודי, זה עם ישראל. אז שואלים שם בשמיים, מה היהודי הזה? אם הוא חומה, אם הוא אוחז, אני חומה, אני חזק, אני יציב, אני חומה. אז נבנה עליה טירת כסף. אנחנו נבנה עליו, נבנה עליו, אבל שום שמירה הוא לא יקבל מאיתנו. ניתן לו שימשיך בקו שלו, תמשיך, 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 אבל אל תבקש את השמירה שלנו. ואם דלת היא, אבל אם היהודי בא ויגיד, אני דלת, אני דל ואביון, נצור עליה לוח ארז. אומר הגרא, אנחנו נעשה לו מצור וחומה, נשמור עליו על ידי חומה מעצי ארזים, שהאויבים לא יגעו בו. אם אדם אוחז, אני דלת, אומר הקדוש ברוך הוא, אני בא לשמור עליך. אבל אם אתה אוחז שאתה חומה, נבנה עליך, תבנה כמה שאתה רוצה, אבל אין שמירה. מה יענת? אני חומה. מה זה אני חומה? בורא עולם, אני לא רוצה לשקר שהגעתי לדרגה של דלת. אני לא שם. אני מודה שהיום אני אוחז שאני חומה, לצערי, אני עדיין חי גאווה. בורא עולם לא רוצה לשקר. מה, אני אגיד לך שאני כבר הגעתי לדרגת דלת? לא, לא, לא. אני עדיין אוחז מעצמי שאין עליי. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אני חומה. אתה אוחז שאתה חומה? לפחות אתה אומר את האמת שאתה עדיין חי גאווה? אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. הואיל ואתה אמיתי לפחות, ואתה אומר לי את האמת שלך, שאתה חומה, בורא עולם עוד לא הגעתי לדלת, אני עדיין חומה, ייקח לי זמן, אבל נעבוד על זה, אתה כבר תזכה ממני לנקודות של שלמות, אתה תזכה ממני לברכות, על עצם זה שאתה לפחות מודע, שאתה לא הגעת לדלת ואתה עדיין חומה. רבותיי, זה מתוק מדבש. כיף לחיות כך, כיף. פשוט כיף. מתוק מדבש. אנחנו עדיין בדרך. עוד לא הגענו לכלום. זה המיוחד שיש כאן.